שלום וברכה. אוקיי, אז ראיתי פה שפרסמתם לגבי איזושהי בחורה שמחפשת בן אדם שכולו מכוון לעבודת השם יתברך, וזה ממש ממש נראה לי מתאים, אבל אני רוצה לוודא עד כמה היא מבינה את העניין הזה. אשתך חשבה שמדובר פה בתחום של פלפולים וכל זה, אני לא יודע אם הייתי מגדיר את זה ככה, אבל בכל מקרה התברר לי שממש ניתן להוכיח את רצון הבורא. אני באמת רוצה לחיות כרצון הבורא בכל התחומים, ממש לעשות הכל כרצונו, ואתה יודע, רב אחד אומר ככה ורב אחר אומר בדיוק הפוך, ואתה יודע, 7 מיליארד אנשים, ככה 7 מיליארד דעות שונות. אוקיי. אנחנו צריכים לדעת בוודאות להוכיח את האמת. כמו אברהם אבינו, תחשוב על זה, עוד לפני שהיה כתוב לו מה שמשה רבנו כתב בחמישה חומשי תורה, הוא ידע להתבונן בחוקי הטבע כדי להבין את רצון הבורא. אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה האם באמת אפשר ללמוד מחוקי הטבע את רצון הבורא, ומסתבר שכן, חוקי הטבע הם תקפים בכל תחום בחיים, ועם הזמן, ככל שחקרתי יותר ויותר, הגעתי לכל מיני נקודות שבהם הרגשתי סיפוק אדיר מכל בחירה קטנה שלי. פשוט מאוד הרגשתי כיף, כי עכשיו אני יודע שאני עושה נכון, אם זה שאני מתלבש נכון, אם זה שאני אוכל נכון, ואם זה כל צעד וצעד בחיים. התחלתי להרגיש סיפוק אדיר מעצם הידיעה שבמקום להאמין שאני עושה נכון, אני ממש יודע להוכיח שאני עושה נכון. עכשיו, בהתחלה זה נשמע מעניין, אוקיי? כלומר, אפילו בן אדם שהדרך הזאת חדשה לו, הוא יכול להגיד זה באמת מעניין, עד שזה מגיע לשלב מסוים שהוא פתאום רואה שלפי חוקי הטבע יש נקודות שהן פשוט מאוד מוכיחות שאמונות מסוימות שיש לדתיים הם פשוט מאוד לא נכונים ליישום, לא נכון לעשות אותם. בוא נגיד לגבי שבת, בוודאי שצריך לשמור שבת, אבל ההלכות שיש לך בשבת פשוט מאוד הפכו את כל החוכמת חיים של שבת, הפכו אותה לדבר חסר היגיון לחלוטין. יש היגיון במקור יש היגיון, אבל הם פשוט מאוד הרסו את כל ההיגיון הזה, הכניסו שם הלכות משובשות וכן על זה הדרך. או למשל בתחומים של כשרות, דברים שאלוהים תכנן שאם אתה אוכל כימיקלים זה פשוט מאוד יגרום לך להיות חולה, יעשה לך חורים בשיניים או בעיות בלבלב, זאת אומרת הוא רוצה להגיד לך שלא נכון לאכול אותם. מה הם עושים לך בכשרות? כותבים על זה כשר. או למשל בכל מיני תחומים, אם זה לבוש ואם זה כל מיני תחומים, שמתי לב שיש נקודות שממש ניתן להוכיח לפי חוקי הטבע שלמעשה טועים בהם. וואי, תן לי דוגמה, מעניין מה שאתה אומר.